שלום, כאן זיו תווים מזיו תווים צילום והפקות, והיום אני רוצה להציג בפניכם עדשה, עדשת ניקון הפעם, 55-300 VR, זאת אומרת היא מעצב תמונה מובנה. אנחנו נעשה עליה סיקור, נכיר אותה, מה כל דבר בה עושה. עדשה טובה לאנשים שלא רוצים להשקיע הרבה כסף ורוצים עדשה שבעצם נותן להם מענה על מגוון רחב של אופציות או אפשרויות לצילום. אנחנו נפתח אותה, נראה אותה פיזית ואני אסביר לכם לאט לאט מה כל דבר, מה הוא עושה בעצם. אז בואו נראה מה יש בפנים. העדשה מגיעה בעצם עם להרתיק שלה. אם אתם תרצו לסחוב אותה בנפרד, אם יש לכם עוד עדשות חוץ ממנה והיא לא מחוברת לגוף המצלמה, אז אתם יכולים להשתמש בנרתיק הזה. זה אפשרות די טובה אם אתם לא רוצים להסתובב עם תיק גדול, אז עדיף כדאי לשמור על העדשה ולשים אותה בתיק. עוד קרטון מגן לעדשה. תעודות אחריות, ספר מדריך, אני לא יודע למה צריך ספר מדריך לעדשה, אבל בסדר, שיהיה. ובואו נוציא את העדשה עצמה, פה את העדשה. כמו שאתם רואים, עדשה די גדולה, לא ממש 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 גדולה, לא כמו 70-200, אבל היא די גדולה יחסית לעדשות קיט ויחסית לעדשות זולות. מגיעה עם מגן שמש משלה, שרצוי להשתמש בה בכל מצב, גם אם אתם מצלים בחוץ או בתוך המבנה, זה לא משנה כל כך. כי זה מונע בעצם מאור ישיר לפגוע בעדשה וליצור לכם כל מיני אפקטים לא רצויים בזמן הצילום. כמו כן, עדשה, בוא נוריד את המגן שמש לרגע, כפי שאתם רואים, יחסית לעדשה זולה, הבנייה שלה ממש ממש טובה ומרגישה טוב בידיים. לא מרגישים שזאת עדשה זולה בכלל יחסית למחיר שלה כמובן. אני לא משווה אותה לעדשות של אלפי אלף ואלפי שקלים, אבל בטווח המחירים שלה הבנייה שלה ממש טובה. עכשיו כמו שאמרתי, העדשה הזאת מגיעה עם VR, מה שזה אומר, Vibration Reduction, מעצב תמונה. הנה, כאן זה הכפתור של המעצב תמונה, אתם יכולים להפעיל אותה או לבטל אותה. אם אתם משתמשים בחצובה, אז רצוי לבטל את המעצב, כי זה פחות מעמיס על, בעצם, על זמן העבודה של העדשה, והוא פחות מאמץ את המנועים וזמן התגובה שלו טובה יותר בפוקוס. אז פשוט תזכרו, חצובה, מעצב מבוטל, בלי חצובה, מעצב תמיד פעיל. כי עכשיו, לעדשה הזאת יש אוטו-פוקוס מובנה, זאת אומרת פוקוס אוטומטי, וכמובן ניתן גם לבטל אותה ולעבור לפוקוס ידני, על ידי הכפתור הזה, ש-A מסמל אוטו, M מסמל מנואל, זאת אומרת ידני. היא עדשה מאוד טובה, צילומי טבע, אם אתם רוצים לצלם טבע, כל מיני דברים שאתם בעצם לא יכולים להתקרב אליו, אבל אתם רוצים לצלם את זה ממרחק, 300 מילימטר זה טווח מאוד מאוד גדול לצילום כזה. כמובן שקיים יותר גדולים, אבל המחירים שם כבר שונים לגמרי, אבל בשביל אנשים שמתחילים את הדרך שלהם בצילום ורוצים עדשה שהיא לא יקרה,
זאת אחת העדשות הטובות ביותר שאתה יכול למצוא בטווח המחירים האלה. זהו בגדול. אני אעלה גם תמונות דוגמה שצולמה בעזרת העדשה הזאת, על מנת שייתן לכם קצת מושג בעצם את איכות התמונות שלה. מקווה שנהנתם, תמשיכו לעקוב אחרינו, אנחנו נעלה עוד המון דברים בהמשך, והמשך צפייה מעלה. ביי ביי.